אבי המת, זה מהספר השני, בין שמואלוף לבין חזז, ב-2006. הבולים אספו את ימיו האחרונים של אבי אל תוך מדינות שאליהן הוא לא טייל. הוא הניח אותם בתוך קערת מי נשמתו וקילף מהם את מעטפת ההזנחה של שכונות המעמדות הנמוכים של העיר חיפה, אבל ידיהן התמנוניות של רשויות הממשלה לא איבדו אחיזה בבול, והדיו השחור נותר כאות קין. תודה רבה.